ונגיד שלום ליהודה ברקן. יאללה, בוא נעשה את זה. שלום וברכה לכולם, וכמובן מועדים לשמחה. מועדים לשמחה, יום ה-1 באפריל, יום המתיחות הבינלאומי, כמי שהוביל את הז'אנר, אנחנו... אז זה בדיוק מה שרציתי להגיד. היום ה-1 באפריל זה היום החופש היחידי שלי. שבו... חשבנו שמושון שלנו יצא מהדבר. כן, בדיוק, חשבתי שאולי מושון יפתיע אותנו כאן. לא, ממש לא, לא. האמת היא שאני כבר יצאתי מכל הנושא הזה של המתיחות. כמעט יצאתי, מה זאת אומרת כמעט? זאת אומרת, אני עושה מתיחות, אבל מה שנקרא עם פאזה אחרת. אם פעם צילמתי אנשים בשעת מבוכה, אז היום אני מצלם אנשים בשעת שמחה. זאת אומרת, אני עקב אחרי כל מיני אנשים שחוגגים יום הולדת, או שפתאום באו והפתיע אותם, כן, וזה נורא נחמד, וזה נורא חם, נורא חמים, וזה עושה גם הרגשה טובה. יש משפט ביידיש שסבתי לימדה אותה שפטל, מחנגית, מחגית. לעשות טוב, עושה טוב. יפה, אבל כמי שככה מלווה את ההומור הישראלי במשך כל כך הרבה שנים, מה השתנה בנו? תראי, העניין הזה שמה השתנה, אני לא אנתרופולוג, אז אני לא יכול להגיד מה השתנה בנו. אני רק יכול להגיד לך דבר אחד, ששום דבר לא השתנה. למה? כי השמחה הכי גדולה אצל העם היהודי זה השמחה לאיד. שמחה לאיד. זה הכל. ואין בעברית מילה לפרגן. לפרגן זה יידיש, פרגן. פרגניש, נכון, נכון. רק אל תעברו ליידיש, אני אתקשה להגיד. זה נכון, נכון. אין בעברית מילה לפרגן. לפרגן לקחו מהיידיש. אבל ההומור של אותם סרטים שעשיתם אז מחזיק עד היום, עד היום צופים בהם. כי מה שחסר, כי יש את העניין הזה שנקרא מדורת השבט. וזה מגיע למצב כזה, שאני אספר לך סקופ קטן, בא לך סקופ קטן, יאללה, בוא נספר לך סקופ קטן, מה זה מדורת השבט? את יודעת שהיום יש קריוקי, שנקרא קריוקי חגיגה בסנוקר, לוקחים 6-7 אנשים בבית, הם יושבים בבית, ולוקחים את הסרט חגיגה בסנוקר, מכניסים את הדיסק, מחלקים תפקידים, אחד את זאביק, אחד אני, אחד טוביה, אחד שילה, אחד כל זה, ופשוט מה שנקרא, הסרט מוקרן, אבל הם אלה שמדבבים את הסרט. זה חגיגה, קריוקי חגיגה בסנוקר. זאת אומרת, אתה מבין שזה בסוג הסרטים, שבאמת יש איזה כזה מכנה משותף, וכזה כיף לראות אותם. אפשר לצפות בזה שוב ושוב. ובימים אלה שהקולנוע הישראלי חוגג 70 שנה, אתה חושב שהקולנוע בראי השנים משתפר? תראי, אם באמת לבוא ולהיכנס מה שנקרא לרגע של באמת אמת נקרא לזה, אז באמת לזכות הקולנוע הישראלי של היום, יש את הדבר שלנו לא היה, וזה הנושא של פתיחת שערי עולם. באמת, היום הקולנוע הישראלי תופס מקומות באמת טובים ויפים בכל מיני פסטיבלים. בלאו מילך גם היה מועמד לפני 50 שנה לאוסקר. כן, אבל אתה מדבר איתי על סרט אחד מתוך 200 שנוצרו, אני מדבר איתה כל שנה. יש כאן אספק מדהים של סרטים שתופסים תאותה, שגם נמכרים. תעלה, בלאו מילך לא נמכר להפצה בינלאומית. כי רובם אנטי-ישראלים ואנטישמים אוהבים סרטים אנטי-ישראלים. אני לא חושב שאתה צודק, אבל זה נכון שמשהו יש בזה, שלא תהיה כאן איזה אי הבנה. אבל לא הייתי קורא את זה כמשניקה מנוסחה גורפת. לא. תראה איזה סרטים הגיעו למעמד של מועמדים לאוסקר. אחד-אחד סרטים אנטי-ישראלים קיצור. למה? הערת שוליים? יוצא מהכלל, שלא מעיד על הכלל. טוב, אבל יהודה, אתה חזרת בתשובה לפני מספר שנים. אתה מתגעגע לתעשייה, לחיים הקודמים שלך? אני לא יצאתי מהתעשייה. יש איזה מין טעות, כאילו שיצאתי מהתעשייה, אני אותו הדבר, אני עושה את אותו הדבר, קצת בקדושה. זאת אומרת, אני לא נכנס לאותם, זאת אומרת, בסרטים שלי היום, עדנות הלא תראי, אם זה את מתכוונת. וגם מגיע לך יום הולדת שמח, חגגת יום הולדת, אפשר להגיד את הגיל. כן, בטח, 73 עם אופציה עד 120. ואני מקווה שזה לפי התאריך העברי. זהו, ואני חגגתי את היום הולדת שהיא בליל הסדר. יפה. ליל הסדר היה בדיוק, וחגגתי בניסן. אז מה נאחל לך? בליל הסדר זה כבר תתבר. יהודה, אז מה נאחל לך? מה? מה נאחל לך? קודם כל, נאחל מה שנקרא לי ולכל מה שנקרא האנשים שיושבים כאן באולפן, ואחר ולי יש אוריינטציה ימנית, ואני מסוג האמנים שאין להם שום בעיה לבוא ולהגיד, כן, יש לי אוריינטציה ימנית. אז אני נורא מקווה, אני אומר, שכמו שאתם, אני מבין שאתם שבוע באוויר. ואם אחרי שבוע הגעתם ל-4% בחדשות, שבעזרת השם, אחרי שנה תגיעו ל-40% בחדשות, אמן כן יהי רצון. בהשקעה נכונה, אנחנו נעבור את כל הערוצים האחרים, בלי שום חוכמה. אני לא יודע מה זה השקעה, אני יודע מה זה אמונה. תודה רבה לך. יהודה ברקן, תודה רבה לך. תודה.